בוקר טוב לכולם, אני שמח שהצטרפתם אלינו היום, תודה על כך שטרחתם לבוא להיות פה איתנו. אנחנו היום משיקים למעשה את אירוע Think Finance. חשבתי שאני אגיד לכם כמה מילים על האירועים האלה שאנחנו למעשה עושים אותם לכל, בכל העולם, בכל רחבי העולם. אנחנו קוראים לה Concept Think, ואז בא... הוורטיקל. זה יכול להיות think finance, זה יכול להיות think fast consumer goods, think retail וכולי וכולי. והרעיון מאחורי הקונספט הזה הוא, הוא פשוט לשתף את הלקוחות שלנו במבט שלנו על מה קורה בתעשיות השונות ברמה הוורטיקלית. איך ה... אנחנו תמיד אוהבים להתחיל מהצרכן, איך החיים של הצרכנים שלנו, של הגולשים שלנו, משתנים, אמצעי המדיה שהם משתמשים בהם, הרגלי צריכת המדיה, האינטראקציה עם המדיה, ואנחנו תמיד מתחילים איתם. בהמשך אנחנו מסתכלים על מה זה אומר ברמה ורטיקלית, המשווקים שלנו. מה ההזדמנויות שמגיעות עם, שינו, עם השינויים המשמעותיים בהרגלים של הגולשים שלנו. ולא רק הזדמנויות, כפי שאתם יודעים יותר טוב מאיתנו, יש גם בעיות וקשיים ואתגרים אמיתיים שנוצרים כתוצאה מהסיפור הזה. אז אני אתן לכם ככה מילה אחת, את איך שאני רואה. אני, אני למעשה חייב להגיד שאני חושב שהיום להיות איש שיווק בעידן הזה, זה אולי העידן המרתק ביותר אי פעם, שבו Uh, יכלו להיות uh, uh, אנשי שיווק uh, ולתרום את uh, תרומתם. אני קורא לזה תור הזהב של השיווק, אם אתם רוצים. ממש תור הזהב של השיווק. ו והסיבה היא פשוטה, כי אני חושב שהאפשרויות שיש היום בזכות הדיגיטל הופכות את מה שפעם היינו קוראים דברים בלתי אפשריים, לאפשריים לחלוטין. זה הבוטם ליין של העידן המיוחד הזה. היום אני חושב שכמשווקים אנחנו יכולים להיות הרבה יותר ממוקדים מאי פעם. אנחנו יכולים לתקשר עם כל הכוח שלנו בכל זמן ובכל מקום ולדעת במה הוא מתעניין ואפילו איפה הוא נמצא ואפילו ליצור מסר שיווקי ספציפי מותאם אישית לכל הכוח. וזה דבר שבשום עידן בעבר אי אפשר היה להגיד שאיש שיווק יכל לעשות. הדבר השני שאנחנו רואים זה תהליכי מחקר מאוד משמעותיים של צרכנים שלנו, במיוחד בוורטיקלים כמו אה, ורטיקל הפיננסי, שבו הצרכן הוא מאוד אקטיבי, אוקיי? הוא מבצע תהליכי מחקר נרחבים ומשמעותיים בעולם הדיגיטלי לפני שהוא מקבל אה, החלטה על אה, רכישה. ולהבין באמת איך הצרכן עושה את זה, מה הוא עושה שם, אה, אני חושב שזה מאוד אה, משמעותי. Um, אולי מילה לגבי הוורטיקל שלכם, הוורטיקל הפיננסי. בגוגל הוורטיקל הזה תמיד uh, היה לו נפח מאוד משמעותי בכמות החיפושים שלנו. זה אחד מהוורטיקלים עם כמויות החיפושים הכי גבוהות שיש, ולמרות uh, זאת, uh, הוא גם אחד מהוורטיקלים שכמויות החיפושים צומחות הכי מהר בו. בשנתיים האחרונות הוורטיקל הזה צמח מבחינת כמות החיפושים בו במעל 100%. Um, אני חושב שאחד הדברים הכי חשובים בעניין הזה הוא שאנחנו כמשווקים, יש לנו את ההזדמנות להיות שם מול הצרכן במה שאנחנו קוראים לו רגע האמת. אוקיי? זה לא המצאנו את המונח הזה, אבל אתם תשמעו על המונח הזה עוד במהלך היום, להיות מול הצרכן ברגע האמת. ורגע האמת זה הרגע שבו הצרכן, לאחר כל המחקר המקיף שהוא עשה, מקבל את ההחלטה על השירות או המוצר שהוא הולך לרכוש. עכשיו תראו, צריך להוסיף לכל הדבר הזה את כל הטרנדים וכל השינויים שקורים אה, אה, בעולם. תוסיפו לדוגמה למשוואה הזאת את המובייל, שלמעשה של, מכניס לכל הצעת ערך שלכם את האופציה עכשיו להתאים אותה למיקום. עכשיו אתם יכולים למעשה אה, לתפוס את הצרכן ולהגיד לו היכן סניף הבנק הקרוב או סניף הביטוח הקרוב ולהזמין אותו לביקור, אה, וגם שם אנחנו רואים שינוי מאוד משמעותי. Uh, כבר היום מעל 15% מהחיפושים של צרכנים בוורטיקל הפיננסי uh, נעשים דרך העולם הזה של המובייל עם כל המשמעויות שיש לו. ואולי לבסוף עוד טרנד שאי אפשר uh, לוותר עליו ולדעתי ישפיע מאוד כמובן על העולם שלכם על כל העולמות וגם על עולם החיפוש uh, זה כל נושא הסושיאל. ואני חושב שזה סוד, uh, סוד גלוי שצרכנים שמקבלים המלצה מחבר, מ-trusted advisor, שווה יותר ממאות ואלפים מסרים פרסומיים שאנחנו יכולים ככה להפציץ אותם ו... ו... ולהעביר אליהם. מה שאנחנו רואים היום זה שה העולם ה ייכנס בצורה מאוד מתוחכמת לעולם החיפוש, ככה שכשמישהו יחפש בזמן החיפוש הוא יקבל את ההמלצות של החברים שלו. זאת אומרת, בזמן האמת, כשהוא מחפש מוצר או שירות, אז הוא יקבל מה חבר שלו חושב על מוצר כזה או אחר. ולדעתי, פה אנחנו רק בהתחלה. הדבר הזה, לדעתי, יהיה לו משמעות מאוד... משהו מאוד משמעותי, going forward. טוב, אז הבטחתי שלא נדבר רק על הדברים האלה. צריך להגיד גם מילה על איפה הקושי ואיפה האתגר. ויש קושי ואתגר אמיתי. ואני הייתי, ככה, אומר את זה במילה אחת. שהקומפלקסיטי, המורכבות של עולם השיווק היום, הוא לאין ארוך יותר ממה שהוא היה אי פעם. צריך uh, להכיר uh, כמויות אמצעי מדיה שלעולם לא היה לנו, עם אפשרויות כמעט בלתי מוגבלות, ו ואולי הדבר הכי קשה זה קצב השינוי. קצב השינוי הוא כל כך גבוה, שלא משנה כמה אתה מתעדכן וכמה אתה זה, תמיד נראה לך שהקצב שינוי הוא יותר מהיר מאיפה שאתה נמצא. ואין ספק, זה, זה חלק מהאתגרים שבאים עם הפריבילגיה של להיות אי שיווק בעידן הזה. אחד הדברים שאני ככה ממליץ ללקוחות כשמנסים להתמודד עם ה-complexity זה לחזור דווקא לעקרונות הכי בסיסיים של השיווק. אני חושב שזה מאוד עוזר לעזור לעשות סדר בבלגן ולהפחית את הקומפלקסיטי. כשחושבים על אסטרטגיית שיווק צריך לחזור לשאלות הכי בסיסיות, ממש כמו שאנחנו למדנו, כי השאלות האלה לא באמת השתנו. מה המטרה שלכם בקמפיין? למי אתם מעוניינים לפנות? ועם איזה מסר אתם מעוניינים לפנות? כמה לקוחות אתם רוצים להשיג? כמה שווה לקוח בשבילכם? אוקיי? איך אתם מודדים את ההצלחה שלכם? אני חושב שכששואלים את השאלות הבסיסיות האלה ומקבלים להם תשובות, אחרי זה יותר קל לעשות סדר בכל הכלים שאתם תשמעו על חלקם גם היום וכל הטכנולוגיות שיעזרו לנו להשיג את המטרות האלה. אני רוצה ככה לסיים ולומר אחד שאני מקווה שאתם תהנו מהיום הזה, תשכילו ותלמדו דברים חדשים על העולם הזה וככה לסיים באנקדוטה. אם אני מסתכל על השוק הישראלי לפני חמש, שש, שבע שנים, כולם כבר הבינו שהעניין הדיגיטלי הוא עניין משמעותי, והתחילו להתעסק בנושא הזה בצורה משמעותית, אבל אני הייתי ככה מתאר את ההתעסקות בדיגיטל כסיילו נפרד, אוקיי? בונים תוכנית שיווקית, בונים אסטרטגיה שיווקית, ואז מנסים לבנות. אסטרטגיה שיווקית נוספת לעולם האונליין, כאילו סיילון לא נפרד, תא נפרד. אני חושב שהתחכום היום אה, והאימפקט העצום שיש למדיום הזה לא מאפשר לנו את הפריבילגיה הזאת יותר. זאת אומרת, העולה, האסטרטגיה האונליינית שלכם היא האסטרטגיה השיווקית שלכם, אוקיי? זה לא אומר שאין בה עוד חלקים, אבל היא לא יכולה להיות תא שמולבש אה, על האסטרטגיה השיווקית, אלא ממש חלק נכבד ממנו. וזה לדעתי ככה מדרגת הקפיצה הבאה. אז מאחל לכם יום מענה ומוצלח. תודה.